ספר חדש לסופרת קרן פלס. המשפט האולי מפתיע הזה הוא לא טעות, והנה עוד משהו שהוא לא טעות וגם מפתיע. הספר של פלס עוסק בנושא הכבד והכואב של הלומי קרב, למרות שבסופו של דבר יש שם גם סיפור אהבה. סמדר פלד פגשה את פלס בצומת של חיים, אחרי מעבר לכפר עם זוגיות מתוקשרת וממושכת עם נועם טור, רגע לפני שהיא הופכת לאם. עם אלו החיים של קרן פלס, נדמה שכרגע לפחות היא די מרוצה. את הדרדרים הסגולים האלה, אפילו קוץ פרח, הבנת אותי? זה קוץ, זה דרדר, איזה פרח מדהים. תראי מה זה. הדלת הזאת, היא הכובד שלה אולי הוא טונה פלוס. תראי, באצבע אחד אני מוזיז אותה, אבל איזה בן זונה סשה אחד ניסה לעקור אותה. איך אתה יודע שזה סשה? כי הוא כתב על זה את השם שלו, אתה רואה? בהתחלה באמת לא ברור מה היא עושה שם ועם מי. על מצפה ברניקי, מעל הכנרת, 150 קילומטרים מתל אביב. כל זה עמות מים, מערכת תעלות ועמות מים. זו ששוחה בכלילות בבריכת המיינסטרים, זו שברכה תמיד משיעורי היסטוריה, מעלה ולשרידים מימי הורדוס, לסיפורי קרב, ולאיש שמוביל אותה ביום שרב כבד, בין קוצים ותסכול. עד היום הרגשתי שאני, כמו כל החברים שלי, בשוליים. את מבינה? בגלל הבעיות שהבאנו מהמלחמה הביתה, אמרו, מי זה האלה, החשישניקים האלה? את איז'ו, שסוחב פצעי נפש מקרבות מלחמת יום הכיפורים, היא פגשה לפני 6 שנים במקרה, בצפון, במהלך חזרות להצגה, ומאז חברות. זה משהו אדיר. זה היה היום הראשון שבו איתי הגיע מקום ראשון במצעד הפזמונים, את זוכרת? כן. ואת קיבלת סריה של טלפונים מכל העולם. וזה הפוסט-טראומה שלי. וזה היה הפוסט-טראומה שלך? כן. לא יכולת להקל את ההצלחה? את המחיר שלה, גם אובדן שכל הסביבה שלי השתנתה, כולם מגיבים לזה, את יודעת. משפחה מתנהגת קצת אחרת, כי גם היא נכנסת לזה מין מצב חדש, והחברים מתנהגים אחרת. ובדיוק אני פגשתי את איז'ו בנקודה הזאת בחיים שלי, שאני הרגשתי שהאדמה נשמטת תחת רגליי. קרן, היא הבינה שהחיים בתוך הבועה התל אביבית שהיא נמצאת בה הם לא החיים עצמם, והיא התחילה להתעניין בדברים אחרים שסביבה, וכך היא התחילה להתעניין בי. כתיבה, אני לומדת מה זה כתיבה ואיז'ו. אני רק יושבת כאן וכותבת את איז'ו, כי זה התפקיד שלי. יש לי מזל שהכרתי את איז'ו. מזל. אולי ברגעי הכתיבה היא קולטת שהטראומה שלה מהצלחה פתאומית מתגמדת אל מול מה שאיז'ו מביא איתו מעבר. יותר מ4 שנים קרן ואיז'ו בדרכים. הוא מביא את סיפור פלוגה וב, הקרב עם המצרים, וכאב המלחמה שלא מניח מאז לרגע. היא כותבת מזה ספר. לא היה לי חלום אף פעם להיות סופרת. אני לא... בקושי לקרוא קשה לי, כי אני דיסלקטית דיסגרפית עם הפרעות קשב ריכוז, כל הפרעות האפשריות. פתאום גיליתי שיש את האופציה ואת הדרך הזאת, וכאילו נפתח לי מסך והתחיל המופע הגדול של חיי. נורא קשה לי עכשיו שזה נגמר, וזה רק מתחיל בשביל אחרים, אז זה כיף. יש בספר את תמר, ויש את נמרוד הלום קרב, שהוא איז'ו, אבל לא רק. הבישה את הגוף של נועם עליי, אז זה דבר ראשון. שזה מגניב. זה מגניב. ככה אין לנו שום דבר אינטימי, הכל היא מתעסקת עם הגוף של נועם ועם הראש שלי. השעה 3:30, 4, אני באפיסת כוחות. אני משבר אמון עם הספר. מפחדת שהם... שוב פעם, שכאילו שאני סתם... קרן פלס.
לאט לאט, נשום לבטן. השבוע כשהספר יוצא לחנויות ברור שכרוך בו החשש ממה יגידו. קרן שאומנם מורגלת לביקורת, מכינה את עצמה לבאות. אני אומרת לך, הפחדים היחידים שלי זה שכל האנשים שקשורים לספר לא ייפגעו. הפחד שלי לגבי אם הוא יצליח או לא, לא קיים בנקודה הזאת של החיים שלי. אז מה פתאום ספר ללומי קרב? לשבור את הדימוי המתוק שלך? למה יש לאנשים תחושה שאנשים אחרים חיים בשבילם? אני חיה בשביל עצמי. אני עושה בשביל עצמי. אני לא באה לשבור לאף אחד שום דבר, או אף דימוי או whatever. הלמה לא נורא קל למצוא את הלמה לא. בוא נגיד, למה לא, העולם מלא בלמה לא. למה לא ללכת עכשיו ולעבור דירה מתל אביב? למה לא לעזוב מערכת נישואים שלא טובה לי? למה לא להתחיל קשר עם מישהו שהוא גם מוכר? למה לא להיות זמרת? למה לא לתת קשרים לאחרים, לשמור אותם לעצמי? למה לא מיליון ואחד דברים? למה לא לכתוב ספר? החוכמה היא למה כן? למה כן? כי למה לא? בגשם קטן במסמר ובקיר בפריחת הפתע. אז לא רק כותבת שירים, מלחינה, שופטת בתוכנית ריאליטי, כותבת טור, עכשיו יש גם ספר, עוד מעט טפו טפו גם ילד, כאן כל מילה מדודה. מסתדר לך תואר אימא? כן, כותרות אף פעם לא הפחידו אותי. ויש גם בית בכפר עם בן הזוג, הדוגמה נועם טור. אני מאוד אוהבת ששואלים אותי על נועם, הוא אדיר. אני לא חושבת שאני הייתי בזוג טובה אם לא היה לי אותו. אני חושבת שהוא עושה אותי בזוג טובה. בחיי אני לא חשבתי שאני לעולם אעזוב את תל אביב. בלעדיו לא הייתי מגיעה הנה. זה לא המכולת או הדואר שהביאו אותי הנה. זה הים. זה גם לא הים. שלום. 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 תזכרי לי למי משייך אותך. שלום. לא, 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 אני לא שלך לך. לא, אני חייכו אותי להיות מומסת. ובתיבת הדואר הצפה, המכתבים גולשים אל הרצפה, אני אתן קפיצה כדי לא ללכלך. ואלך, השמש חימה וקצת ניתח, ושוב צריך לחזור אל המוסך. היה לי שכן, שכתבתי עליו שיר, שימון השכן. אני חושבת שהוא היה בהלם קרב. שפחד להיות ממך בלי להכיר אותך הכי, את יודעת, שיר שאפשר להגיד, שיר של זמרת. והוא היה איש נורא מתוק, והוא מת לגמרי הרירי. לא היה לו את המזל הזה. וזה נמצא מסביבנו, אנחנו חיים במדינה כזאת. שמקריבה את הבנים שלה. לקראת ערב, ביום ההוא מעל הכנרת, מעל הבית של איז'ו, באו גם החברים מפלוגה וב, שהספר שלה, הקודים, הוא גם ספר שלהם. כשאני ראיתי את המפקד שלי, מוריד את החגור, באמצע קרב, ורץ כלפי האש, לא ידעתי שזה אלם קרב. אף אחד לא לימד אותי שיש דבר כזה. זה נראה איזה מחזה אבסורדי. קרן הצליחה לגעת בנקודות מאוד רגישות. אצלי בכל אופן. פה אני קורא משהו ששורט לנו את הנשמה. אנחנו בראש די סרוטים, למרות שאנחנו נראים בסדר. קרן באה לחתום את פרק הספר לפני שהיא מתחילה פרק חדש, אופטימי, אבל כנראה מבינה שהדמויות הלכו והלכו איתה הלאה. בחיים שלא כמו בספר, אין פרקים סדורים. שמעון השכן ועכשיו איז'ו והחברים מפלוגה וב, כולם נשארים איתה. הכל רגשי, הכל זה אהבה. מה זה? מה מעניין? רק אהבה. נכון. תודה רבה. יש חושך בדירה מספר אחת. בסוף זה נגמר באהבה. החמוס שינבא תוצאות משחקי היורו.